ראש העיר. קודם כל, באמת ימים מאוד מאוד מרגשים. סוף סוף, אחרי שנה של עבודה והשלמות וויכוחים ודיונים בוותמ"ל ומול רשות ממשלתית להתחדשות עירונית ועוד גופים נוספים וכולל רמ"י, הופקדה תוכנית תמ"ל 2053 נוף לכרמל, תוכנית להתחדשות עירונית על מתחם נוף לכרמל. אני רק מזכיר לכם שמתחם נוף לכרמל זה כל האזור נוף לכרמל בסוגריים ואדי ורחוב צאלים 246. כל המתחם הזה אנחנו קידמנו אותו פה במסלול רשויות. מי את הוותמ"ל תגיד? תוכנית, מה? תגיד מי את הוותמ"ל? במסלול רשויות, וכרגע תוכנית הופקדה ל-60 יום. אחרי 60 יום, אחרי שיהיו התנגדויות והסתייגויות, דיונים על מתן תוקף, ולפי כל הערכות בעוד כחצי שנה, 7 חודשים, יהיה אפשר כבר להוציא היתרי בנייה למתחם הראשון. עוד פעם, שוב, אני אומר לכם, מדובר בצורה מאוד מאוד משמעותית לעיר ולשכונה הזאת. אני הופעתי אתמול באיזשהו כנס עם משרד האוצר ומשרד הבינוי והשיכון ורמ"י, ואני אמרתי להם למה זה כל כך מרגש אותי באופן אישי ואת כולנו, אני בטוח, אפילו יותר מלבנות שכונה חדשה. מדובר בשיכונים הראשונים של יוקנעם, מייסדי וותיקי העיר שעלו מהמעברות, פעם ראשונה הם הגיעו לכאן, לשיכונים האלה. בתחילת שנות ה-60, בתים הראשונים, ועוד כמה שנים תקום שם שכונה באמת אחת הטובות והמודרניות שיש לנו במדינה. בשורה מאוד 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 משמחת. אנחנו אירחנו כאן